מאמר הלכה לעילוי נשמת, הרב חיים קניבסקי, זכר צדיק קדוש לברכה, וחכם שלום, הכהן בן תקופה חמלקה, והרב אורי זוהר, זכר צדיקים וקדושים לברכה, זכותם יגן עלינו ועל כל ישראל. יש הלכה בשולחן ערוך, הלכה בשולחן ערוך, הלכות שליח ציבור. הלכה של שליח ציבור, מה שכתוב בשולחן ערוך, זו הלכה ששייכת לכל השנה כולה. הלכה שקיימת לכל השנה כולה, ששליח ציבור, את מי אפשר למנות חזן? מי יכול להיות שליח ציבור? אומר השולחן ערוך, דווקא אדם כזה, שהוא הגון, ריק מעבירות, שליח ציבור, חזן. ריק מעבירות, ושלא יצא עליו שם רע, אפילו בילדותו, וצריך שיהיה ענב, ומרוצה לקהל, ומעביר על מידותיו, וקולו ערב, ורגיל לקרוא בתורה ובנביאים ובכתובים. זה התנאי לחזן. זה התנאי של חזן. צריך להיות כל הדברים הללו. ענב, מרוצה לקהל, מעביר על מידותיו, ריק מעבירות, לא יצא עליו שם רע, אדם הגון. ולא רק זה, יודע לבטאות את המילים, יודע לבטאות את האותיות כמו שצריך. לא מחליף בין חף לחת, בין ה' לעין, כל האותיות הללו, או אות קוף, מחליף את זה לקף, משנה את ההגייה שהוא מוציא מהפה, צריך להיות הכל בצורה מדוקדקת. רק אדם כזה יכול לשמש שליח ציבור. אלא אם כן, אין מישהו אחר. אם אין מישהו אחר, אז אפשר למנות גם מישהו אחר, כי צריך להשתדל שלכל הפחות, בנושא של המבטא, המבטא חייב לבטאות היטב את המילים, שכל האות עין יהיה עין, עוד קוף, יהיה קוף, לא יהיה בצורה שונה. למה? כי זה לפעמים משנה את כל, את כל המשמעות. יש מלאל, מלרע, שוונה, שוונה, המון דברים שהמשמעות של המילה משתנה, אם אתה לא מבטא אותה כמו שצריך. כמו שהבאתי לכם פעם דוגמה, אנחנו רואים באז ישיר. כתוב, אידמו כאבן. כן? כתוב, אידמו כאבן. אידמו, אתה יכול לקרוא לזה אידמו, ויש אידמו. יש שוונה ויש שוונך. אתה יכול להגיד אדמו, אדמו יהיו דומים כמו אבן. זה אם אתה אומר אדמו כאבן. אבל אם אתה אומר אדמו, זה שוונח. אדמו פירוש דבר, יהיו דוממים כמו אבן. או הכוונה יהיו דומים לאבן, או יהיו דוממים כמו אבן. אז הנוסח שצריך לומר, אדמו כאבן, יהיו דוממים כמו אבן. אז לא להגיד אדמו, אלא להגיד אדמו. עוד דבר אנחנו אומרים, צלו כעופרת, במים אדירים. מה זה במים אדירים? מים חזקים. לא. צללו כעופרת במים, פסיק. מי צלל כעופרת? מי צלל כמו עופרת בתוך המים? האדירים. מי זה האדירים? המצרים. המצרים נקראים בשם אדירים. הרבה דברים שאם אתה לא בקי במשמעות של המילים, איפה לעצור, איפה עושים אתנח, איפה עושים שוונה, שוונח, כל המילה כולה משתבשת. צריך מאוד מאוד לדקדק בדבר הזה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.